הנה אנחנו במפה החדשה, עכשיו כאן אין בדיוק חור, כאילו אין בדיוק את הסימן להר געש. אני רק נותן לכם דוגמה, כאילו כאן אין חור שיש בו לבה, וזה אומר כאילו שהולך להתפרץ הר געש, אבל כאן אין את זה. אז כאילו אפשר כאילו, אבל במקרה יש הרים ליד, אז צריך גם לבדוק אותם כדי שפתאום לא יגיעו לתחתית של ההר שלכם וישרוף את התחתית, ואולי גם יהיה לכם איזה מקלט מתחת להר וישרוף גם אותו. אז בקיצור, אתם מבינים. אז אנחנו שנייה כאילו נגיע למפה אחרת, להר אחר, והנה אנחנו בהר אחר. יש כאן איזה פרה עם קצת רעש, ואוקיי, סימנו. עכשיו אתם הולכים לראות, אני מחפש אותו שנייה, אולי בכלל אין בהר הזה. הנה, אני צריך, הנה, עכשיו רואים איזה חור. צריך לדעת, אם אתם רואים איזה חור עמוק עמוק ובתוכו לבה, זה אומר שהוא הולך להתפתח. לא, אני לא בדיוק יודע כמה ימים זה לוקח, אבל כן, זה קצת מסוכן. אז ברגע שאתם רואים את זה, אל תתקרבו להרים שליד ולהר הזה כמובן. ואני לא, אל תיקחו את הסיכון של להיכנס להר הזה. אוקיי, וכדי לראות כאילו איך מתפתח הלבה, ואתם צריכים גם לחפור קצת שכבה אחת של בלוקים כדי לראות איך זה, כאילו איך זה, כדי לראות את החור, ולפעמים אין את השכבה האחת הזאת. No.